בונה זה אחת מרבות מלאכות של השבת. בונה לא רק בניין מעשרים ואבנים ולבנים ועפר וטט, אלא גם אוהל. כי פעם יש בו בבניין, יש בו באוהלים, כל זמן יש בו באוהלים. אפילו בזמן החורבן, בית ראשון, בני יהונדב בן רחב אליהם סבא מאביהם, ככה כתוב ירמיה, בית לא תבנו, חרם לא תטעו, לא תזרעו, לא יהיה לכם, כי באוהלים תישבו כולם מכם. למה הם חס וחלילה ילכו בחורבן? אז זה קשה להם, אדם קשה לו לעזוב את הבית שלו. ככה בחוסר כמעט תמיד, לא קנו בתים. שני נוחות הברית אומרים, מי שקונה בית מחוץ לארץ, כי לא מאמין שישהו שם על דור לדורות. שוכח שיש גאולה. אכן, רק בסחירות. תמיד יש בו אבותינו בסחירות. יש כאלה שבנו, בג'רבה, בנייניה, עולה, כלום. אדם בונה, רגוע, בסחירות, ואולי מחר עושה אותו. בתור נשאר, יכולים לשבת כמה שנים טובות. אין כסף לערבים בכלות. אז יהודי לקח מקום, בפרט מחד ממפתח, יושב כאן באוכל. בגמרא אמר ביוסי, מעולם לא קראתי לאשתי, אשתי אלא ביתי. פעם פני הסניעות, אמר אשתי, אז אמר ביתי. אבא פעם אמר אשתי. פעם אחת עברה אמא במסדרון, והיה לידו עורך דין אחד שהיה תמיד מכבד אותו, קשור אליו, פעם אחרי פטירתו של אבא עזר לנו, שמו עורך דין ליאון לוי. אז זה כי עברה אמר זאת אשתך, בחשב רגע, אמר זאת האמא של הילדים. סביב. אז ביתי, למה קרה ככה? ביתי זה הפשט. אבל יש הרדן בדוד לוריה, יש לו פירושים מיוחדים. יש לו מקור של ביוסי של הגמרא, ביוסי בן חלפתא, היה מזרע יונדב בן רחב. יונדב בן רחב סבת בניו, שירו לגור בבית. אז אין לו בית, אז זה פחות ישן, זה הבית. זה הבית. במגילת אסתר כתוב, להיות כל איש שורר בביתו, הוא מדבר כלשון עמו. שורר על הבית, על העשרים והבנים? לא, שם מדבר על האישה. ושתי את מרדה, אז חשברוש חווה חוק, כל אחד שורר בביתו, כלומר שורר באשתו. אבל הבית לא דרך בניין, אלא אפילו אוהל. זה אסור לתורה. ולכן אסור רבותינו ז"ל, שאסור לעשות אוהל בשבת וביום טוב, דהיינו גג מאהיל עליו להגיד מלחמה ומגשמים זה דבר אחר. מה זה הגדר של אוהל? גג שמאהיל עליו. ואף לאוהל ערעי. אז מה עושים החכמים? תורה דיברה על אוהל קבע. מה זה אוהל קבע? אדם בא למקום, פונה שם עושה אוהל. ויהיה על אברהם ויבוא וישב בירושלים אמרי אשר בחברון. אבל מה הוא זמני? עושה אוהל אחרי שעה הולך. ולהגיד מלחמה. יש שמש אז מפריע לו. או למשל מטריע. בגלל עלמי הגשם. זהו על ערעי, לא אחי. גזרו ערעי, עטוב על חבע. ואפילו שאין מתחתיו מחיסות, אין מתחתיו כתלים. איך זה יכול להיות גג בלי כתלים באוויר? כיוון שפרס מחסלת על גבי ארבע קונדסים. פרס מחסלת למעלה, ויש שם קונדסים, עמודים. עמוד מכאן ומכאן ומכאן, פרס עלי מחסלת. ומחסלת הזאת עשויה להגן, עשויה להאהין. לא סתם עשו אותה. זה קרה כמו אוהל, כמו שהאוהל עשו להגין, גם זה עשו להגין. זה קבע וזה ערעי, אלא דבר סוף. ערעי, אסור, אתו קבע. כי מה זה קבע? אפשר לדעת מה זה קבע. קבע שישב שם שנתיים, שלוש, חודש. מן התורה הרע קבוע. חיים אמרו אפילו ערעי, זה סום דרבנן. וזה תולדה של בונה, וזה רם שאוהל קבע שאולתה של בונה. כלומר, בונה זה הקרה במלאכה. תולדה שלו זה אוהל קבוע, דומה לבונה, בנייה זה קבוע. תולדה אין הבדל בין אב לתולדה. מי שעושה מלאכה שהיא אב, עושה מלאכה שהיא תולדה, חייב אותו דבר, חייב חטאת או כרת וכדומה. למשל, הזורע זה אב, אב מלאכה. זה כתוב במשנה, זורע וחורש וקוסר וכו'. הנוטע אותו דבר. משקה אילנות, כיוון שעל ידי השקעה, הצמח או האילן עולה וגדל, זה גם כן תולדה. ושלושתם אותו ערך, שלושתם דאורייתא. עכשיו אוהל קבע זה תולדה כמו בונה. אוהל ערעי מדרבנן. מדרבנן גזרו אפילו שאין מתחתיו מחיסות, כיוון שזה נעשה להאהיל ולהגן. אבל כמו זה מדרבנן יש מקולה מסוימת. מה כולה?
דווקא אם אתה עושה את האוכל כולו בשבת. אבל אם היה כבר עשים בעוד יום אתה בא להוסיף עליו, מותר לך להוסיף. כגון, אם אתה מחסיל את פרוסם בעוד יום כדי טפח. בבגדד, איפה שחי הרב, בגדד אתה ככה, אתה חמד מאוד. אז חום נוראי. חל מהחסידות של הבן איש חי, שלא היה אוכל לבטיח כל הקייס. משאיר אותו עד ראש שנה, לברך עליו שהחיינו. ככה סתם עושה סגופים. פעם עשה סגוף, שם 7 שנים. למה שם 7 שנים? מה זה שם 7 שנים? אכל רק בלילה, ביום לא אכל. כי כתוב בספר הקנה, ספר של חכם מקובל קדמון, לא ידוע מזה, יש שם רבי נחנה בן הקנה, בקדמה שלו, חכם הרבה יותר מאוחר. שם רבי אביגדור קרא, שנהרג קדוש השם בשנת קוף שדה א', לפני 600 שנה פחות או יותר, כתב ספר הקנה, אמר אדם שיסום 6 שנים, ישתחרר מיצר הרע. 6 שנים יעבוד ובשבעית יצא לחופשי חנה מיצר הרע. ואני עשיתי את החשבון, מתי הרב שם את הסומות האלה, שם אותן אחרי שנאסר בכלא. האחים שלו היו סוחרים גדולים. ואליהם שימתו מכוח החיים הגדול ברבי יוסף חיים. קראו לחנות שלהם על שמו, מי יודע קראו לה, חיין יוסף, בית יוסף, משהו כזה. אז פעם אחת נתנו צ'קים שעולה להם כיסוי. במסחר נשברו. אז הלכו ותאמו אותם, כנראה האלה שתאמו אותם גויים. הממשלה אסרה אותם בכלא. כיוון שחנות נקראה על שם הבן איש חי, הכניסו גם אותו לכלא. היה חודש היום בכלא, וכתב שם הספר. אז יש סיפור שהוא מספר בעלום שם, אבל אומרים זה היה עליו. בלילה האחרון, היה 30 יום שם, שחררו אותו, אמרו, אני לא מבין כלום. אני יודע שער כוונות, שער פסוכים, והרמב״ם, תורש הארוך, מה אתם מדברים איתי? אמרו, נקרא את שמך, נקרא את שמי, נקרא את שמי, אז שמך נקרא עלינו, יודע כלום. אבל כתב שם הספר, וראה בלילה האחרון, בחלום, 30 ילדים קטנים, עוברים בסך, עוברים על ידו. עוברים. לא יודע מה הילדים האלה. מישהו אמר, אתה יודע, אלה כולם ילדים שלך. ילדים שלי? ילדים שלי. יש לי בן אחד, יש לו יעקב, בן שלו, יש לו בת, אולי. אולי יש לו עוד בת. אבל 30 ילדים, איפה הבאתי 30 ילדים? אמר לו, כאן, בבית הכלא, היו 30 נשמות שקשורים אליך. וחכו שאתה תבוא לכאן, שתתקן אותם. באת לכאן 30 יום, עשית חיבור, זהו זה, נסעת. נוסעת אותם מן הכלא, השתחררו עכשיו. עכשיו מחר אתה הולך לחופשה. טוב, מחרת והסלם אמר לו, סליחה, לא עשית כלום, לך הביתה. אז הוא חשש, אולי עין הרע שלו על הדרשות שלו, הוא מומחה, אין כמו מדרשות, אין דרשן כמו. יכול להחזיק 10,000 איש, לא בדיוק 10,000, 6,000 איש ו4,000 נשים למעלה, ביום שבת, לא רם כולו בטיח, דורש ודורש, כולם שומעים אותו. אז אמר, ככה צריך להסתגר. הסתגר 7 שנים, מתו רשמים ב' עד תו רשמים ת'. מתי נפתח? כאשר נפטר רבו, שהוא גם גיסו, רבי עובדיה סומך, נפטר באילול תו רשמים ת', אמר לו, תבוא תדרוש. אמר, תבוא תדרוש, אמר, לא ידרוש עליו, אז הוא עשה. ואז תחיל עוד פעם לדרוש, כמה היה למתגבר. ואותם 7 שנים, חבר ספר תורה לשמה. כותב שם בהקדמה, כאילו לא המחבר, חבר אותו חכם אחר, שמו רבי יחזקאל כחלי, אין משפחת כחלי בבגדד. יחזקאל גמטריה יוסף, כחלי גמטריה חיים, אז יוסף חיים, יוסף חיים. זה ברמז, יש הוכחות רבות שהוא המחבר, מה עשו הרבה כתבי יעל, והוכחות יש מאמר שלם שחובר, אני כתבתי כמה הוכחות פעם, ואחר כך עשו מאמר שלם, אתם כתבי יד, זה הוא המחבר. וכותב, מתי התחלתי בחיבור? רבי יחזקאל כחלי כביכול, משנת תאומים בית. תאומים בית, כלומר לא רבי יוסף חיים. 200 שנה לפנה, הוא יעלים את השנה הקראת תרמב, אותה שנה שהיה בכלא, שעשה משם הרזו, הסתגר בבית. הולך למחווה הערבית, שחרית, וזהו, שבבית הוא לומד. למד כל התורה כולה. תמסור שם ראיות, מירושלמים, מפוסקים, מראשונים, מאחרונים, מסתכלי קבלה, ביקורת מיוחדת, מזיק את התורה לשמה. לשמה? לא לשם פרסומת. אז זה היה בעל סגופים, אלא עוד סגוף שבשבט, בקיץ, הם מבטיחים, זה מקרר, מרגיע, אין פריג'ידר, אין שום דבר, לא אוכל, עד ראש השנה. עכשיו במקום כזה מה עושים? בית הכנסת שמה, רמב"ם אומר את זה למטה,
שם אין תקרה, לא, יש תקרה מן הסד, אבל באמצע יש כנס אוויר, בלילה צריכים אוויר. ביום, למשל ביום כיפור, למשל עם כל היום שם, השם שבאה, באה עושה כאב ראש. מה עושים? צריכים לפרוס מחסלת. מחסלת למעלה, שתגן מהשמש, יומה מהשמש, כיכה וירח בלילה. כשפורסים את המחסלת, יש לנו בעיה, עושים אוהל. מה תיקון? שחלק מהמחסלת תהיה כבר פרוסה. כמה שיעור שתהיה פרוסה? שיעור טפח, 8 סנטימטר, מקסימום 10 סנטימטר. כשחסר סנטימטר כבר אוהל עריי. זה תאר שם, זה דרבנן. הוא כבר עריי פרוס, ואתה מוסף עליו, מותר יוסף. כן. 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 אסקח בעצמו. אבל אסקח בעצמו כבר מכיסוי. אז מה? כן, מותר לעשות את זה. לא, אין סורך. אין סורך, כי אסקח הוא כבר כיסוי. אז ככה, כבר כיסו, אם היא פרוס עוד יותר טוב, אבל לא סרו סרו שיהיה פרוס, לא סרו שיהיה פרוס. לפעמים הכיסוי, הגגון, הוא גבוה מהסכך, זה לא משנה. לא משנה. יש כבר, המקום הזה מסוכח, המקום הזה יש עליו גח, ואני מוסיף עליו משהו, אפילו במרחק מסוים, מותר. כן, לא שמעתי שיש הבדל בזה. משתמשים שם. מי משתמש? כי לא משתמשים על... כן, כן, כן. גח על גח, אבל המקום הזה כבר מסוכח. הוא לא מגן עליי, מגן עליי שהיא פחות גשם, אבל גם לפני כן הייתה הגנה כלשהי, רק הגשם מפריע. הפעם לא שמענו שהגגון הזה צריך להיות כבר טבע מוכן, עושים גגון טבע מוכן. אבל אם זה גבוה, אם זה גבוה ויש טפח, אז כאילו מה הילה שוב? מה הילה על מה? מה הילה על האוויר? מה הילה על בן אדם? בן אדם נמצא למטה, מתחת לסוכה. זהו, אין השתמשות בטפח. כן, אין שימוש. עכשיו הרב אומר, והטבע הזה שאמרנו שצריך שיהיה מוכן, זה חוץ מהכריכה של המחסלת. המחסלת עגולה, עגולה. והעיגול שלה, יש בו טפח ברוחב. כי מהעיגול הוא שלושה טפחים, אז הרוחב יש בו טפח, זה לא בדיוק. כי זה 3.14. אם העיגול יש בו 3.2 סנטימטר, אז בוודאי יש בו סנטימטר אחד. אם יש בו 3.2 טפחים, או יותר נכון, 14. יש ברוחב, לכאורה זה מספיק. לא, העיגול לא בא בחשבון. צריך להיות חוץ מהעיגול של המחסלת הכרוכה והעגולה, צריך להיות במשטח המישורי, יש כבר טפח. אבל אפשר לחשוב את העיגול כאוהל לחומרה. מה פירוש לחומרה? אם המחסלת הייתה כרוכה, עגולה, ואני שם אותה למעלה כמו שהיא עגולה, ולא משכתי אותה. לכאורה אין פה שום דבר. אבל אם העיגול של המחסלת יש ברוחב שלה, יש טפח, נחשב העיגול הזה חלק מהאוהל. כלומר, העיגול, חושבים אותו פעם כאוהל, פעם לא כאוהל מספיק, נחשב לאוהל כחומרה או שלא כאוהל לחומרה. לכן אם המחסלת כבר הייתה, ואתה רוצה להוסיף אותה, בתנאי שמערב שבת פתוחה כבר טפח במישור. ומחסלת לא הייתה, ואתה שם אותה בלבד, בלי למשוך כלום, אם המחסלת יש ברוחבה, בקוטר שלה, טפח, זה אסור. חושבים את העיגול לחומרה כאוהל. כלומר, אין לנו בירור האם העיגול נחשב כאוהל, לא רק הולכים לחומרה. כל מה שאמרנו שאסור בגאוהל עריי, דווקא אם זה גג. אבל מחיסה של עריי, מותר לעשות אחת חילה בשבת, לעשות קיר, שיד עריי, כמו וילון וכדומה. אפילו שעושה אותה להגן מן החמם לסנה, לחשיבה כאוהל בשביל כך. למשל, בית כנסת פתוח, ונחלת שמש. אז פורסם שם איזה וילון, שהשמש לא תחדור פנימה. ושיהיה פחות קר, זה לא נחשב אוהל, כי זה אוהל זה מלמעלה. וכאן, ויפרוס את האוהל על המשכן,
ויישם את מכסי האוהל עלה מלמעלה. כל אוהל פירושה מלמעלה, ולא שהוא מחיסה. מחיסה זה לא מלמעלה. וכן הם עושים אותה בשביל הנרות שלא יחבו, או שעושים אותה לסנעות בעלמה. גם זה לא נחשב אוהל. יראו להפסיק בין אנשים לנשים שלא רוזה את זה. היום הרבה מבינים שהדבר הזה כל כך חשוב. חשובים המטומטמים, הכסילים, הפתאים, חשובים את רבה. יותר טוב שהם מעורה, מה אכפת לך? מה אני עושה? אלא הם יודעים כמה הם מחריבים את עצמם. כמה הם מחריבים את עצמם. סופו של דבר, גם אשת תחרד, גם הבעל תחרד, גם משפחות יהרסו, הם גרמו לעצמם. היה שוטו אחד שמו דודו טופס, נפל בליעל. כל הזמן מפטפט ברדיו, ושבעה שעשת לך כל הזמן לנסי לבעל אחד. תריב איתו, יום אחד תעשה לבעל אחר. ושמאל לי, עוד רחיל, עוד פעם ועוד פעם. הוא התגרש פעמיים שלוש. אחרי שהתגרש, אחר כך אמרו, טעיתי. לא, לא, יותר טוב שאדם יחיים אשתו. תודה רבה, עכשיו הבנת. מסע שם מסעתו. מה חשבת על זה? חולסה שמחליפים? מה חשבת? היה בתאושי למדלת, קראתי בעיתון, הייתי חולה. אז קראתי סיפור מדהים. אחד חשד באשתו, שירו בסדר. אז הוא עבר לה את העיניים שלה. הכניסו אותו לכלא, גזרו עליו כלא. והיא אחרי חודש, חודשיים, חנק את עצמו בכלא, מת. איך משפחה נהרסה לחלוטין? היא אחרי שהתעברה, אף לא היה לה מישהו שקשור אליה, ודאי יעזוב אותה. נשארה ככה, נשארה כלום, והוא התאבד, וילדים, הכול עזאזל. כל זה בא, מחמת את הערות. היה עוד סיפור אחר, בחיפה נדמה לי, או בבאר שבע. הרב היה הרב אחשידור, כאן זה היה בחיפה. רוקדים ביחד בתערות, רוקדים. אחת הרקדניות המטומטמת אמרה לחתן הטרי, למה לקחת המטומטמת כזאת? אני יפה יותר ממנה. טוב, נגמר, הרסה אותו. אחרי שעה חודשים בא להתגרש. אז אמרו לו, למה אתה מתגרש? אמר, לילה חופה, שניתי אותה. שנית אותה? אז למה לקחת אותה? אמר לו, באמת אני לא שניתי אותה. אבל אחת המחשיפות שמה, כשפה אותו, אמרה לו, משפט הזה, נגמר. ככה הורסים חיי משפחה, ככה הורסים. עד שמבינים את המוחר שהדרך של התורה הזאת הדרך. זה החיים. מחנך אצלך בגן עדן מקדם. מה פירוש אצלך בגן עדן? אדם הראשון, היה לי מי שיפתה אותו. למה לקחת את חווה? תקח איזה סוסה, יותר יפה חווה. תקח איזה גמלה, תקח איזה עקביש, תקח איזה נמלה. מה פתאום? יש מה להחליף? אישה זה אישה. אין לו משמישה אחרת. שמח תשמח רעים אהובים, שישמחה ביניהם. כי שמחך אצלך בגן עדן מוקדם. לכן, שהחרדים לא יתביישו, הנה חילונים כביכול עושים חיים. עושים חיים, עושים מוות. פעם בא זוג חילוני לחתונה של חרדים, חתונה של שומרי תורה ומצוות. ראו אותם רוקדים, שמחים, גברים לבד. האישה אומרת לבעלה, תראי איזה פלאים. שם אין נשים, שומרי גברים, גברים שמחים. איך יכול להיות שמחים? איך אפשר להיות שמחים? אדרבה, זאת השמחה. השמחה היא כאשר אנשים רגועים. זו שמחה כאשר כל הזמן מפתים אותם כל מיני מראות אסורות. כמה שעושים ככה, כמה שבני אדם מתאחרים בנישואין, כמה שבני אדם נכנסים למחלות כמו איידס, הכל בא מזה. שפעם בני אדם מבריאים, אין מחלה כזאת, אין דבר כזה. מגיל 18, מקסימום 20, ההורים מחפשים כלה מתאימה, ההורים של הכלה מחפשים בחור מתאים, וחיים בשקט, מסע ישן, מסע טוב. מה זה שדוכין? שדוכין זה מילה ארמית. ותשקוט הארץ 40 שנה, תרגום שלה, הוא שדוכה תרעה. אדם נרגע, יש לו שדוך, הוא רגוע. מסע מה שמתאים לו. לא חייב אדם לחשוב, אילו לקחתי מלכה הכי טובה בעולם, אז הייתי מאושר, אף פעם הייתי מאושר. היה בחור אחד מסכן, למד אצלי בחוץ לארץ. אבל היה לו שגעו, 100 בחורות הביאו לו, 100, כל אחת לא טוב. שנה באמרו, חבש שלחתי אותה, היא נסיעה כבר, עכשיו כך אחר. עד הגיע גיל 60 פלוס, זהו. אחים שלו קוראים לחשוורוש, ולחשוורוש לפחות לקח אותה. אבל הוא לא לקח כלום, בית החיים שלו בטוח בו. למה שגעו לזה? מסעת אחת, מה אתה מחפש? אחת מושלמת? אין אחת מושלמת. שלמה המלך נסע באלף. אמר אדם אחד מאלף מסעתי,
ואישה בכל אלה, בכל האלף, לא מסעתי. כמו שאין גבר מושלם, אין אישה מושלמת. ואין דבר כזה בעולם. לכן אדם מסתפק מה שיש לו. זהו עשיר, שמח והנקו. אז עשו הפרדה בין אנשים לנשים. שלא נתחנה באחרים שהם לא עושים הפרדה. הם חורבן, הם חריבים בפנים. חושך ואפלה. לא מזמן סיפרו על קסין שקנו דירה חדשה. הוא קסין ואשתו קסינה ויש להם בן יחיד. קנו דירה חדשה, ברכו אותם, פורת יוסף, מזל טובה לדירה. לא עבר שבוע, דקרתי אשתו למוות, וטלפן לחבר אמר לו עוד מעט הוא מתאבד, שידאג לילד. מה קרה? באותו לילה הייתה להם חמות שם, הייתה עד שלום ביניהם. כולם היה בשקט גמור. לא, הוא חשד בה. חשד בה, גמר את החיים שלה ושלו, ואין נשאר יתום משני ההורים שלו. זה הדרך של החושך ואפלה. אז אם עושה סנאו דבר כזה, זה מותר. מותר לא נקרא שעושה אוכל להגן. אבל אם עושה להתיר סוכה ולהתיר שריסו. סוכה חסר לה דופן. אז עושה את הדופן הזה על ידי מחיסה של ערי. או שעושה מחיסה שרת וחיים פני הספרים, פורס סדין ומחסלת, שיהיה מותר לשמש מיטתו ולעשות צרכה. לעשות צרכה פני ספרים אסור. ואין לו חדר אחר, אז הוא פורס משהו כזה בשבת, אסור, כיוון שזה עשוי להתיר איזה דבר האסור. כשקיים עליהם, כשאנחנו עושים אוהל בבת אחת, זה מותר. אז למה המחיצה הזאת כשהיא הולכת להתיר, הרי עושים אותה בבת אחת? זה בבת אחת. קחיל את המחיצה, שמים אותה, לא בונים שתיים ועליה שמים... כן, כיוון שעשוי להתיר, אסור. מה שאתה אומר, אוהל בבת אחת, זה לא עשוי להתיר. אבל כאן יש בזה פעולה. כן, אבל כאן יש בזה פעולה. אבל כאן אתה עושה בזה פעולה. אתה מתיר אסורים. מתיר אסורים, זוכב כפופים. זוכב את המחיסה. עכשיו אומר הרב, אם היה מקום שיש בו סועה, תינוק לכלך, והוא רוצה לקרוא, רוצה ללמוד. לכאורה, אתה כאן מתיר. אמר לא. אם יש לה אפשרות אחרת, לקרוא, ללמוד, בלי הסדין הזה, דיינו, יכול לקחת כלי לכפות עליו. אפשר לעשות דבר כזה. אם אתה לא יכול לחלך את כל החדר, אתה לוקח איזה כלי גדול, איזה דלי, שם אותו על זה, אז ממילא הדבר מותר. כיוון שישנה אפשרות להתיר בלי המחיסה הזאת, אם המחיסה הזאת לא עשתה הרבה, רק הכלה עליך. יותר טוב לך לעשות מחיסה, יותר נוח לך מאשר לעשות כלי הפוך. זה מותר לעשות זה בשבת. עכשיו כאן לפרוס פרוכת על גבי הארון של ארון הקודש. אם יש כבר ארון ואתה מוסיף עליו זה פשיטה, אתה לא עושה כלום. אבל אפילו אם אין, אפילו היה ארון הקודש מגולה. ספרית תורה הייתה פורש שם משהו, גם זה מותר. כיוון שאינו עשוי להתיר, וגם שזה לא ממש עומד. כל אחד פותח, סוגר, פותח וסוגר, מותר לפרוס את זה בשבת. ברוך ה' לעולם. למה? כתב פה של הצועה, כדי שיוכל לקרוא, יוכל ללמוד. לא, כשיהיה צועה, אסור ללמוד עליה את הצועה. כן, כן. אם יעשה מחיסה, הריח יעבור, איך לא יעבור? כנראה לא יריח. אבל כשעושה מחיסה, שיוכל לקרוא. ככה אמר בן ישעיהו. רבי חנניה בן עקשיא אומר, רס"ג,